המתנחלים יישארו. זה המצב הטבעי, ואנחנו נלחם בכיסא התנגדות. עוד נקודה ועוד פשיטה, וזה ייקח חודשים, זה לא ייקח יום אחד. מצד שני, אין להם מספקה, אין להם תחמושת, אין להם תגבורות, קשה להם לטפל בעצמם, פצועים ודברים אחרים. חיסלנו כבר רבע מהמחבלים של החמאס לפחות, אני חושב שאפילו יותר. ויש עוד מספר כזה שהם פצועים. ככה, כשאתה מסתכל על הדברים, הייתי אומר, יש שלוש מטרות היום למלחמה. אחד זה לחסל את החמאס, שתיים, להחזיר את החטופים, שלוש, לשמור על אחדות עם ישראל. זה גם מטרה. החטיבה של חאן יונס, שהתפארה בזה שהיא תעמוד נגד צה"ל, היא מפורקת. ואני אומר לכם כאן, אנחנו משלימים את המשימה בחאן יונס, ואנחנו נגיע גם לרפיח, ונחסל את כל מי שיש שם, שהוא מחבל שמנסה לפגוע בנו. להמשיך, לא לעצור, זה קרב של נחישות לאומית. אנחנו צריכים להתמיד עד שאנחנו משלימים את המשימות שלנו. ולחמאס הרבה יותר קשה, תאמינו לי. אין להם נשק, אין להם תחמושת, אין להם יכולת לטפל בפצועים. יש להם 10,000 הרוגים, מחבלים, ועוד כ-10,000 פצועים שלא מתפקדים. זה מהלומה שהולכת ומכרסמת ביכולת. حمص يأذي كثير مدنيين، احنا نزحنا في رفح، طب بعد ذلك وين بدنا ننزح؟ طبعا مش حنطلع من اي من من فلسطين، مش حنخرج. Thank you.
اعتام. خلص مشكلة.